איזה כיף בין כוכבים, פשוט משחקי חשבון לכל הגילאים, סדנאות, ימי עיון, ימי הולדת, שיעורים פרטיים, הוראה, והכל כיף בין כוכבים עם המורה לחשבון. חנה רוצקי, שלום שלום לחנה. אני מצוין, ספרי לי על פעילויות הקיץ שאת עושה וגם בפתח השנה הבאה. אז ככה, פעילויות מדע, סדנאות חשבון, משחקי קופסה. תני לי דוגמה בהקשר הזה לסוג של פעילות מדליקה שכל הילדים שואלים למה? למה אני צריך חשבון עכשיו? מה את עונה להם? זה כיף. פשוט זה כיף. ואת לוקחת את כל המשחקים שאת מפתחת, את כיף בין כוכבים, את... הרפתקה בג'ונגל. הרפתקה בג'ונגל. ים של חוויות. כן. פעילות פיצה. דומינו שברים. כל... רגע, ואת הרוצקי קוב. רוצקי קוב, כן. כמובן שאת שולחת איתם לכל הילדים גם במיילים וגם במשחקי קופסה, ויוצרת איתם פעילויות שהם גם פנים אל פנים. וגם בזום. וגם בזום מותאם לימי קורונה. בהחלט. זאת אומרת, לוקחת קבוצות של 10 חבר'ה, שמה אותם בזום, ומבלה איתם כמה שעות בתשוקה, בחשבון, בניסויים של מדע שהם יכולים לעשות בבית, והכל ישירות איתך. חנה רוצקי, מסר אחד שיש לך לאמא, לאבא, לסבא, לסבתא שרואים אותך עכשיו וצריכים להחליט אם הם לוחצים על קליק ליצירת קשר. אם אתם רוצים שילד שלכם יאהב חשבון ויפסיק לפחד ממספרים עכשיו, לחוץ לייק ולהתקשר ל-052-63-441-86. כיוון שזה מספרים, אנחנו נגיד את זה שוב לאט לאט לכל ההורים, לכל הסבים, לכל הסבתא, לכל הילדים שרואים בפייס, ביוטיוב, בכל המדיות הדיגיטליות, 052-63-441-86. חנה רוצקי, משחקי חשבון, כיף בין כוכבים, המון המון תודה לך. תודה.